איפה אתם אנשים? איפה אתם? חמישי שמח, מה שלומכם? כאן תומר חן ריחן המטר בונים בית. עצמאות שמח, מקווה שנהניתם וחגגתם. אז אנחנו ממשיכים בסרטונים שלנו, אם עדיין לא נרשמתם בערוץ, חברים, פעמון, כדי לקבל את העדכונים הכי חמים שלנו ואת הסרטונים היומיים שלנו. תהנו בתהליך הבנייה והשיפוט שלכם. היום אנחנו הולכים לדבר על VRF, מיזוג. מאוד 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 חשוב, התכנון בבית שלכם. אז מה שאנחנו נראה היום, אני רוצה לשתף אתכם בפגישת ייעוץ שעשיתי יחד עם נועם, האיש מיזוג התותח שלנו, שאיתו אנחנו עושים את הייעוצים, לא רק איתו, יש עוד גופים שאנחנו עושים את הייעוצים, ללקוחות ליווי שלנו, שעושים איתנו ליווי מלא, אז אני ממליץ לכולם, ומי שעושה איתנו ליווי מלא, אנחנו מפנקים אותו עד הסוף, אז כמובן עוברים ומייעצים ובודקים שהכל, הכל, הכל, כמו שצריך לפני ביצוע המיזוג שלנו, בשלב התכנון, אז תצטרפו, אז תקשיבו לשיחת ייעוץ, יחד עם נועם, אתם תבינו לא מעט. זהו, חברים, שיהיה לנו אחלה סופש, תהנו, יש לכם שאלות, כמובן, כאן בתגובות, אנחנו איתכם, שיהיה לנו, קודם כל, עצמאות שמח, שנה מדהימה, וניפגש בקרוב עם עוד סרטונים חשובים מאוד, שבוע הבא, תהנו, מתחילים. כן, צריך עכשיו לצמצם את הפוטפרינט של המזגנים. אוקיי. זהו, זה הכל. אוקיי, עכשיו תספר על הדילמה שלך מבחינת המיזוג. רגע, בוא נשאל אותך שאלות. יש לך תוכנית שרואים בעמדת ריהוט, איפה הסלון, אם יש ספות, אם יש ריהוט? אבל כאילו, אני יכול לתת לך איזשהו כיוון גללי, אתה יודע, והעמדה פה היא לא יותר מדי מסובכת. אוקיי, תסביר. אין פה איזה משהו מסובך מדי, בגדול... פה יש לנו פינת אוכל, פה יש לנו את הסלון, ואת אתה יודע, הסלון כזה עם וואטאבר, ופה הטלוויזיה יושבת, לא יודע. הטלוויזיה משולבת נגרות? מה זה? טלוויזיה יש לה איזה חיפוי, נגרות, היבוי קיר, משהו? בהתחלה חשבנו על נגרות מיוחדת, ואחרי זה, ככל שחשבתי על זה יותר לעומק, אני דווקא הולך על נגרות רגילה, על דברים יותר סטנדרטיים. מקסימום, אם זה יהיה פרט גדול, אז יהיה פה איזה פעמיים 240 כזה שמוצמד. לא משנה, לא תהיה פה נגרות מיוחדת, אני לא רואה צורך בזה כרגע. אוקיי. מה גובה התקרה פה? 3 מטר? גובה התקרה 3 מטר, כן. המרתף הוא 245, 3 מטר זה קרקע ו-3 מטר קומה למעלה? נכון. אני רואה. עכשיו, מה שאני רואה פה זה בעצם שיש לך מטבח פנימי, שאתה נכנס אליו דרך מזווה כזה מטבח פנימי, נכון? נכון מאוד. יפה, שירותים שמקושר לחדר, חדר הורים זה? יש פה יחידת שירותים שהיא עצמאית, ויש פה... חדר הורים עם שירותים. יחידת אירוח כזאת, או אתה יודע. יחידת אירוח. זה כאילו מטבח אחורי האזור הזה, זה המטבח המרכזי. אני אגיד לך משהו, התקרה 3 מטר זה תקרה גבוהה, אבל... לא גבוהה מאוד, זאת אומרת, אני לא חושב שיש לך פה מקום להנמכות למיזוג. זאת אומרת, אם יש מיזוג, אנחנו נצטרך להטמיע אותו או מעל הארונות, מעל הארונות הגבוהים, מעל הארונות, או על הקירות, כי להנמיך פה למיזוג אתה צריך מינימום 30 סנטימטר, אתה תגיע לגובה של 2.70. 2.70 זה ממש משנה את הדירה. כאילו, ההבדל בין 3 מטר ל-2.70 הוא הבדל גדול בנראות. גם אני לא יודע כמה... אני לא יודע גם כמה תכננת את הווטרינות, מה הגובה של הווטרינות, אם יש להם טריסים מלמעלה. 260 גובה. 260 וארגזי טריס מעל הווטרינות? כן. הבנתי. כמו שאני אומר, אני אגיד לך משהו. מה שאני רואה כאן, מעל הקיריים וכל האזור של הקיור, יהיה לך ארונות גבוהים, אני רואה רק בימין, חתיכה קטנה, ובשמאל זה השדרה של הארונות הגבוהים. שמפרידה בין המטבח הרגיל למטבח האחורי, נכון? נכון מאוד, זאת אומרת באזור הזה כן תהיה הנמכת גבס בוודאות. אוקיי. שתזרוק אוויר, אני מניח, לאזור הזה של המטבח, ובטח יהיה פה איזשהו אוויר חוזר. כן. ופה, אני לא יודע, יכול להיות שפה דווקא במטבח הזה, מן הסתם בטח הוא יישב אמנו, אני מניח. עכשיו, מה שאני אומר זה כזה דבר. המפתח שיש לך פה זה 7.5 מטר. אתה מבין? עכשיו פה, מה שאני הייתי עושה בעצם שלא להנמיך פה,
זה או ששם פה יחידה לחץ בינוני ושם פה גריל, שבעצם ייתן לנו מיזוג לחלל הזה, אבל המיזוג לא יעבור את החלל הזה. אם אנחנו עובדים עם גריל רגיל, זה יספק בערך 4, 4 וחצי עד 5 מטר, זה בערך כל האזור הזה, זה מה שיחסה היחידת מיזוג שיושבת כאן. מה שצריך לעשות בחלל כזה, היות ויש לך פה גם שן, אתה רואה את השן הזאת? כן, כמובן. יופי, אפשר לעשות עיבוי קיר פה על כל האורך הזה עם נגרות, אפשר אפילו בתכנון, היות ואתה, לא בנית עדיין, נכון? לא, רק עכשיו ביתר. ביתר. אז מה שאפשר לעשות, אפילו אם אתה רואה שהבלוק הזה הוא 25 סנטימטר, אפשר לתכנן שהבלוק, נגיד בחלק הזה, איפה שיש יחידות מיזוג, הוא יהיה בלוק 10 סנטימטרים, ואז כבר גנבנו עוד 15 סנטימטר פה בעומק. פה אנחנו ממקמים שתי יחידות מיזוג אנכיות, שבעצם זורקות מיזוג לחלל הזה. העניין הוא שבמפתח של 7.30, יש לנו בעיה מהספקת אוויר. זה או שאנחנו ממקמים גרילי ג'ט, זאת אומרת על היחידת נגרות אנחנו ממקמים גרילי ג'ט שבעצם יודעים לספק את המרחק הזה, ואז חיסינו את החלל הזה בלי לעשות הנמחות. אנחנו מייצרים פה הנמחה אחת, שבעצם זורקת לנו מיזוג לחלל הזה, ואנחנו יכולים אפילו להמשיך אותו כאן, ובשביל לזרוק לכיוון המדרגות, ועוד יחידת מיזוג, עוד שתי יחידות מיזוג כאן, שבעצם זורקות לנו עם ג'טים לכל החלל הזה. תגיד, אבל אני לא מאבד פה המון נדלן, כי הרוחב של הקיר הזה הוא די עצום. אני כאילו ברגע שאני שם פה יחידות אנכיות כאלה, אז אני מאבד פה המון. מה זה מאבד המון? אם גנבת 15 סנטימטר מהקיר, אתה צריך לגנוב עוד 15 סנטימטר. עכשיו, אתה לא חייב גם לגנוב את ה-15 סנטימטר עד הרצפה. אתה יכול לגנוב רק בחלק העליון. זאת אומרת, אתה יכול לייצר יחידת נגרות, שהיא נגיד 1.30 מטר גובה מהתקרה, היא בעצם מהווה 30 סנטימטר, מינוס ה-15 סנטימטר שאתה גונב מהבלוק. אבל איך זה נראה הנגרות הזאת? אני לא מצליח להבין איך זה... אני יכול לשלוח לך הרבה תמונות של דברים שעשינו בסגנון. אוקיי, אני לא מכיר את זה. יש הרבה רעיונות. אם אני רוצה לנצל את זה, לגנוב את המרחק הזה מהצד של המדרגות שם, מהקיר הזה. מהקיר הזה? כן. אפשר לעשות את זה, אבל אז מה שאנחנו נצטרך לעשות, זה בעצם למקם גרילי ג'ט בחלק הזה. אתה מבין? כאילו אנחנו נצטרך לעבות את הקיר הזה כאן, למקם עליו יחידת מיזוג שתחסה לנו את החלל הזה, ואז נצטרך למקם פה גרילי ג'ט, שבעצם יספקו לנו מיזוג לכל החלל הזה, יחדרו לכל החלל הזה. אין אפשרות לעשות כאילו את הפסים הדקורטיביים על הג'ט הזה, זה העיגולים האלה, הם קצת די מכוערים. תלוי, אני יכול להראות לך הרבה תמונות של ג'טים מאוד יפים, כאילו זה לא ג'ט רגיל, לא ג'ט אנזיקית שהוא כזה צר וקטן, אלא ג'ט שהוא טבעות, הוא נראה טבעת עם טבעת עם טבעת, הוא הולך מאוד יפה והרבה בתי יוקרה עושים אותו, הוא משתלב מאוד יפה על העץ, זאת אומרת אם אתה עושה את זה עץ ואתה עושה ג'טים שחורים, אני לא יודע מה הצבעים שאתה משתמש פה, אבל אם אתה עושה נגיד עץ בעיר ועושה לב ג'טים שחורים או עץ שחור וג'טים שחורים, זה בא מאוד יפה. גם בלבנים, אני יכול להראות לך תמונות, יש לי הרבה תמונות של דברים כאלה. באופן עקרוני, די, לא רוצה להתחתן עם איזושהי מפלצת כזאת עם מבחינת נגרות ודברים כאלה, אני חושב שכאילו הקיר אני אהיה מסוגל לצבות, או שהוא יהיה כאלה, הפונקציונליות פה... אני מבין מה שאתה אומר, אני שוב אומר, יש לך בעיה שאם אתה שם גריל דקורטיבי כאן, וכאן אתה שם יחידה עם גריל דקורטיבי, המיזוג יספק לך בעיקר לחלל הזה, יהיה לך חוסר של מיזוג פה, אתה מבין? באזור הזה יהיה לך חוסר. אני יכול לשים יחידת מיזוג שיושבת כאן, עם גריל שהוא גריל הספקה. גריל הספקה מתכוונן, וזה יגיע לך לחללים האלה, וזה גריל שהוא לא יפה. זה גריל דקורטיבי, הוא צר וארוך, אבל הוא גריל לא יפה. אילו הוא גריל שבעצם יודע קצת לתת לך יותר זווית, והספקה היא יותר רחוקה ועמוקה, אבל זה גריל שהוא לא יפה. הבעיה שלנו היא בחלל הזה, איפה שאתה יושב בספות, זה וטרינות, זה אזור מאוד חם, ואם האוויר לא יחדור לאזור הזה בצורה טובה, זה אזור שלא יקבל מיזוג טוב. גם אם יש לך פה יחידת מיזוג, בעצם היא תספק מיזוג בעיקר לחלל הזה. כאן, 4-4 ומשהו מטר זה החלל האפקטיבי שלה, בזריקה מגריל שהוא גריל דקורטיבי, כמו שאתה מכיר סלוט או דקור, זה האזור האפקטיבי שבעצם מספק את מיזוג אוויר. אם אתה רוצה לעבור את המרחק הזה של 4-4.5 מטר, אתה צריך לעבוד או עם גרילי ג'ט, או עם גרילי הספקה. גרילי הספקה, שוב, הם גם צרים וארוכים, כמו שאתה מכיר, אבל הם לא יפים. הם גרילים שהם נראים
כמו במלונות באילת, שיש גריל כזה שהוא, יש לו פסים אופקיים ואנכיים מאחורה, הוא גריל שהוא לא יפה, אתה מבין? תגיד, ומבחינת מערכות אתה כאילו חושב שצריך שיהיה פה שני מערכות כאילו למסה? תראה, יש לך פה עשר, אני ככה על רגל אחת כמובן, לא בדקתי עוד כיוונים, אבל אני כבר קופץ לי כי אני רואה הרבה תוכניות. יש לך 10.32 על 7.31, יש לך בערך עם החלל של המדרגות, יש לך אזור ה-70-75 מטר. 75 מטר, אתה צריך 3 יחידות מיזוג, אלא אם כן, שוב אני אומר, אלא אם כן, אתה לוקח יחידת מיזוג אחת חזקה יותר כאן, אתה שם ג'טים, כי הספיקת אוויר היא גבוהה, אתה שם ג'טים, הג'טים יודעים לחדור לנו את כל האורך הזה, אתה מבין את כל האורך והחלל, ואז אתה יכול להסתפק בשתי יחידות מיזוג, אתה מבין? אבל גם את זאת היא צריך לתכנן חכם, זאת אומרת, לשים יחידת מיזוג, לבנות לתעלת פח שתשתיק אותה, להוציא מפה הספקות לכיוון הג'טים, ואז לשים עוד יחידת מיזוג לזריקה ישירה בחלל הזה, אתה מבין? כן. הבנת? הגרילים יש להם אפקט רציני פה בספיקת אוויר, אתה מבין? כי המפתח הזה, יש לך 10.5 מטר פה מפתח אם אנחנו זורקים מהאזור הזה. אם אנחנו זורקים מהאזור הזה יש לך 6.10 ובוא נגיד בזווית יש לך משהו כמו איזה 7.5 מטר. זאת אומרת רוב המיזוג יזרק כאן, יהיה לך באזור הזה, אתה מבין? נשמע לי שפונקציונלית זה צריך כן לשבת על הקיר שנמצא הארוך. אוקיי. לא זה של יד המדרגות, אלא כאילו נשמע לי הגיוני שזה הפתרון האולטימטיבי. כן. לא, אני לא יודע אם הוא יפה יותר או חסכוני יותר במיקום, אבל אני כאילו בכל אופן צריך לחשוב, לא יודע איך זה נראה, כאילו... אני יכול להראות לך תמונות, אני בהמשך אשלח לך תמונות של כל מיני יחידות נגרות ששילבנו אותם עם מזגנים, זה נראה יפה מאוד, זה משתלב יפה מאוד, יש הרבה רעיונות, יש לי הרבה תמונות, אני יכול לשלוח לך, אבל שוב אני אומר, קח בחשבון שוב, שברגע שאנחנו נסיים יחידות מיזוג פה, החלל האפקטיבי שלהם זה 4-4.5 מטר, הם זורקים מיזוג. אם אתה עובד על, אפשר, יש כל מיני טכניקות לעצר את האוויר, שיזרק קצת יותר רחוק, אבל יש עם זה בעיות של הזעות מים, אם המהירות על הגריל היא גבוהה, יכול להיות לך פה הזעות מים על הגרילים, ורעש, אתה תמיד צריך לעבוד על מהירויות פן גבוהות, אתה צריך לעבוד על מהירויות פן גבוהות, בשביל שכל הזמן יהיה לך חדירה של מיזוג לכיוון החלל הזה, ואז בעצם תמיד זה או ירעיש או יזיע מים, כי המהירות תהיה גבוהה לאלומיניום, ואז הוא יקרר מאוד. זאת אומרת, בתכנון נכון, אם אתה תלך ליועצים, לחברות, לכל, הם תמיד יגידו לך, אם אתה שם יחידות מיזוג ואתה רוצה לחדור לחלל הזה, תעבוד עם גרילים מתאימים, עם גרילי ג'ט, ואז גם אם עבדת במהירויות נמוכות, הגריל ג'ט ידע לספק את המיזוג לחלל הזה, בלי להזיע ובלי להגביה את המהירות פן שיהיה לך רעש. אם אתה עובד מהחלל הזה, אז אתה תהיה חייב לעבוד עם פה עם גרילי ג'טים, אפשר גם שוב, אפשר גם לשים יחידת מיזוג אחת כאן, עם גרילי ג'טים בחלל הזה, כאילו, פה לשים ג'טים על כל... אבל אין משמעות, אבל אין משמעות לג'ט שמה, מה ייתן לי ג'ט שמה? לא, מפה ג'ט טוב, כי אז הוא חודר לך לכאן. הג'ט הוא מתכוונן, הוא מאוד זוויתי. אני יכול לשים ג'ט שבעצם יספק לי מיזוג בצורה הזאת. הזווית שלו מאוד גדולה, והמרחק הספקה הוא גדול. זאת אומרת, אני יכול לשים פה ג'ט ויזרוק לי לכאן, ג'ט יזרוק לי לכאן, ג'ט יזרוק לי לכאן ולכאן. היחידת מיזוג הזאת תחסה לי את החלל הזה, ואז היחידת מיזוג פה תחסה לי פה את החלל הזה. ומבחינת היחיד, איפה שלמעשה זה מתחת לשולחן אוכל, המיקום הזה. כן, בדיוק. זה לא אמור להוות בעיה מבחינת רעש, שום בעיה, כי יש לך גם... מבחינת קירור. מבחינת קירור אין לך בעיה. כי יש לך, תראה, יש לך תקרה של 3 מטר. הגרילים ממוקמים סמוך לתקרה מאוד גבוה. אתה יושב בגובה של 1.5 מטר, הגרילים מאוד, מאוד גבוהים מעליך. לא, אני מבין, אבל האזור הזה הוא גם מקבל קירור, כאילו... כן, אין בעיה, אין בעיה. בעצם בגרילי ג'ט הוא זורק קודם כל מיזוג לחללים הרחוקים, ואחרי ממש 10 דקות האוויר חוזר והכל מתחיל לחזור לך אוויר לכיוון הפינת אוכל ונהיה לך נעים והכל מצוין. וגם יש לך מיזוג מכאן שהוא לאט לאט יחדור לכיוון הפינת אוכל, זה לא יהיה בחצי דקה, אבל תוך 10 דקות רבע שעה אתה כבר תתחיל להרגיש מיזוג מאוד טוב באזור, אפילו הקרוב לג'טים. עוד דבר שאני חייב לציין, שזה גם אפשרות, אבל זה משהו שטכני צריך לאבד אותו, זה אפשר לייצר איזה קיר, הרי יש לך קיר של 25, קיר מבנייה קלה עם לוח גבס שהוא חסין למים ול... אתה יודע, הוא קיר שמתאים לחוץ,
ואז לתלות עליו את היחידות ולגנוב עוד כמה סנטימטרים פנימה. זאת אומרת, לייצר, נגיד, רגל של ניצב, דילוג, יחידת מיזוג, רגל של ניצב, דילוג, יחידת מיזוג, כמובן. סטייל מייטק. סטייל מייטק, אבל שונה קצת, כאילו אפשר להביא ניצבים של גבס, שהם עובי דופן יותר גדול, ואז הם יכולים, יודעים להחזיק את זה, ואפשר להטמיע יחידות מיזוג, ואז לגנוב פה ממש 5 סנטימטר. לגנוב פה רק 5 סנטימטר, ולעשות את זה מגבס. לדעתי הפתרון של הג'טים בצד של המדרגות הרבה יותר אפקטיבי לדעתי. כאילו, זה הפתרון שהוא מצריך הכי פחות בלגן. לא, נועם? אני אגיד לך משהו. אני לא, תראה, אני לא, אתה רואה את הקירות האלה הצרים, הקיר הזה צר פה והקיר צר פה? כן. זה משהו שאם אתה יושב עכשיו במטבח, הוא נכנס לבית, יכול להיות שבנראות הסופית, יש לזה קטע, כאילו שזה יראה צר וארוך ונותן קו נקי. יכול להיות שאם אנחנו נעבה פה את הרגל הזאת, אז קצת יקלקל לו את הנראות של כל הגר המדרגות הזה. אני חושב שפה זה מצריך התערבות של האדריכל, זאת אומרת שהאדריכל הוא יודע את התמונה הסופית של הבית, את כל האלמנטים, את כל הצבעים, את כל השילובים, למה הוא עשה דווקא את הקיר הזה ורצה אותו ככה, ואם עכשיו תעבה לו יכול להיות שזה מאוד ירוס לו את הכניסה למדרגות. אנחנו צריכים לזרוק פתרונות, האדריכל צריך להגיד אם זה משתלב לו בעיצוב הסופי, כי אני כרגע רואה עיצוב מאוד, מאוד נקי, שאני לא יודע בדיוק איזה תאורות יש פה, איזה גופים, איזה ניתוקים בגבס, איזה אלמנטים. אני גם לא יודע, הסיבה שאני כאילו, שחשוב לי, למה אנחנו מתחילים דווקא עם המיזוג, כי הרי כיועץ תאורה הוא כאילו מתמשק ביחד עם המחות שלי ועם הגבס, אתה מבין? הבנתי. אז אני מנסה להבין מה המיזוג דורש ממני מבחינת גבס קודם. אני מבין, אני אגיד לך משהו, אם תשאל אותי, והתוכנית שקופצת לי לעין, הכי יפה, הכי נקי, ולפי דעתי הכי תשתלב, אבל כמובן צריך לראות איזה, איך הבית, מה הצבעים של הבית, ומה הפן העיצובי שלו, הסופי, זאת אומרת איזה צבע הריצוף, איזה צבע הספות, הנגרויות, להבין איך זה עובד, אני חושב שהכי משתלב לי, זה דווקא על הקיר הזה, זה הכי קלאסי, אתה תראה גם המעצב, אם יש לך אדריכל או משהו, יגיד לך שזה הכי מסתדר לו, שתי יחידות מזוקן, גרילים של ג'ט באזור הזה, יש גריל ג'ט טבעות, אני אשלח לך תמונות, זה נראה יפה, פה לשמור על גריל נקי מעל הארונות מטבח, יש כמה סוגים של גרילים, אני גם אשלח לך תמונות, כן. ואז החלל הזה מקבל מיזוג פה מהיחידת מיזוג הזאת, פה שתי יחידות שמחוברות לגרילי ג'ט, כמובן, עם נגרות הג'טים משתלבים מאוד יפה. שתי יחידות הכוונה, זה כולם מחוברים למנוע אחד של VRF, או איך זה עובד למעשה, אני פשוט לא לגמרי מבין. אני אגיד לך משהו, אני בדרך כלל עם רוב הבתים שאני מתכנן, מתחיל ביחידות פנים ובעצם בצרכים שלי בתוך הבית, אחרי זה אני מחליט על יחידות חוץ. מן הסתם, אם אתה אומר לי, נועם, תקשיב, המאבים ישבו על הגג, יש לי גג סולרי, יש לי בריכת שחייה, יש לי משאבות חום, יש לי עוד הרבה אביזרים שאני רוצה לשים דוד, קולטים, אז מן הסתם שאתה הולך לכיוון VRF, כי אתה תרצה שלא יהיה לך פה הרבה מאבים בגג, זאת אומרת שיהיה לך נגיד איזה מאבה אחד של VRF לבית, או שתי מאבים, תלוי איך תרצה, כמה שטח תרצה לתת בגג לטובת המערכות מיזוג, יהיה לך עוד מאבה לבריכת שחייה, אם אתה עושה חימום לבריכת שחייה, או חימום... לא, יש לך חימום תת-רצפתי, חימום תת-רצפתי. חימום תת-רצפתי. יפה, אתה מחבר אותה לבריכה גם. כן. אתה מבין? אז אתה בעצם יש לך עוד מאבה, מאבב ירף שלוקח את כל הבית, כולל את הממד, שזה נגיד הממד והחדר משפחה וקומה א' חדרים, מאבב של המרטף ומאבב של החימום תת-רצפתי. זה 3 מאבים שכבר גונבים לך שטח בגג. תוסיף קולטים ודוד, אתה מבין? אתה כבר גנבת שטח יחסית גדול, אז מן הסתם זה יהיה וירף. כי אם אתה לא תיקח וירף, אז זה אומר שיהיה לך לבית שלך 3, 4, 5, 6 או 7 מאבים אפילו, אתה מבין? תלוי כמה אתה תרצה לחלק את זה. נכון. תבין? אז מן הסתם אנחנו מדברים על VRF, אוקיי? עכשיו, שוב, למה אנחנו נתקעים על הקומה הזאת? כי זה קומה שנדרש 90% מתשומת הלב. החדרים למעלה בחמש דקות... זה בעיות פשוטות למעלה. הבעיות למעלה הן יחסית פשוטות. כן, הפתרונות הם קלים ואין לנו בעיה. למעלה זה הרבה יותר פשוט. כן. עכשיו, זהו, עכשיו אני שוב אומר, גידי גם מספקת את המיזוג בתוך החלל הזה, במטבח האחורי הזה? כן, אין שום בעיה.
אין שום בעיה לתת פה גריל תקרתי שזורק לך לכיוון החלל הזה, אתה גם יכול לעשות שהוא יהיה נשלט, זאת אומרת אתה יכול לעשות גריל תקרתי עם דמפר חשמלי, שבעצם שאתה רוצה הוא עובד, שאתה לא רוצה הוא לא עובד. אין בעיה, אתה גם יכול לתת לשירותים הזה, ואם אתה מייצר פה הנמחה, נגיד רש בגבס כאן, אתה אפילו יכול לתת מיזוג לשירותים הזה, וגם מהקיר הזה אתה יכול גם לזרוק לחלל של המדרגות. זאת אומרת אם אתה מייצר פה רש בגבס כאן, אתה חודר עם גבס בחלל הזה, אתה יכול להעביר תעלה כאן, שתיתן לך מיזוג גם לשירותים, וגם לתת פה גריל דקורטיבי, שזרוק לך לכיוון המדרגות. כל אפשרי. זה מאוד תלוי, אתה יודע, מה שהאדריכל יגיד, אם זה מסתדר לו, לא מסתדר, יגיד לך, לא, לא, בשום אופן, אל תנמיך לי כאן, אני לא אוהב את זה, לא רוצה לראות כמו קרנית של גבס. זה שלב מאוד התחלתי, שאתה חייב לעלות מול האדריכל את האפשרויות שעומדות בפניך, ולהגיד לו, זה אפשרויות, מה אתה אומר? ואז הוא יגיד, וואו, נהדר, מעולה. משתלב לי מעולה, הוא גם יבדוק את הגובה של המדרגות, זאת אומרת הוא יעשה בדיקה של המדרגות, שהגריל לא יתנגש לו במדרגות, עם החתכים, אתה מבין? כן. מסודר לך מה שאמרנו עד עכשיו? כן. מבחינת החדר אירוח הזה שנמצא פה, מה... איך היית פותר אותו? החדר אירוח שנמצא פה, אתה רוצה לעשות יחידה עילית, או אתה רוצה לעשות יחידה נסתרת? אני לא יודע. אני אגיד לך, אלי... עושה את אותו עבודה שיחידה נסתרת עושה, פשוט אלי הוא נראה, זאת אומרת שאתה עכשיו נכנס לחדר, אתה תמיד תראה יחידה אלית מפלסטיק עם כבל חשמל קטן, שהוא פחות אסתטי. זה לא, לא לגמרי משנה הסיפור, לדעתי. אין בעיה, אני, בגלל זה אני שואל, העניין הוא שאתה צריך לקחת בחשבון עוד דבר, אם אתה עושה נסתר, זה מייקר בין 3,000 ל-5,000 שקל, לעומת אלי באותו חלל, רק לחלל הזה, כי בעצם נסתר זה בעצם יחידה יותר יקרה, ההתקנה יותר יקרה ויש לך עוד אלמנטים נוספים כמו גרילים, אם הגריל בא על בלוק אז יש משקופים עיוורים, יש תרמוסטט קירי, בוא נגיד שהדלטה פה... בוא נגיד שהכיוון הוא יותר לעילי פה, אין ספק. אין בעיה, אז עילי יכול לשבת מעל הדלת, היות ואתה 3 מטר, אז אתה יישב מעל הדלת, לא כל כך ירגישו אותו בנראות בחדר, הוא לא יפריע לך לארגן את החדר אם אתה רוצה לשים פה תארון או כאן תארון, או איפה שאתה רוצה לשים יחידות נגרות או לשחק עם החדר, זה אף פעם לא יפריע לך. בסיום הזום יש שאלות דירוג על נועם, כאילו מ-1 עד 10, בסדר? כאילו... תנסה לא לדרג מעל 3, שלא ירים לי. מה שנקרא, בשביל לשאול שינה שלו, כדי שאני דורג נמוך נראה לי. לא זה, תקשיב, תומר, בדרך כלל אנחנו מדברים, אני אומר לו, הוא אומר לי, תגידי, 12 זה מוקדם לך בדרך כלל? אני אומר לו, מה יש לך, תומר, ארוחת בוקר? אין בעיה, אבל היום תפסתי. אז זה חדר? סבבה, אני אגיד לכם ככה, בוא נזרוק לך כבר צ'יק צ'ק מה אתה יכול לעשות פה, מה האפשרויות, וכמובן זה ישנה לך את המחיר ימינה ושמאל. בוא נתחיל בחדר הפשוט יותר, זה החדר שינה, יש לך יחידת נגרות 40 סנטימטר, אתה לא יכול להטמיע ביחידת מיזוג, אם אתה רוצה לעשות אלי, זה מעל הדלת, אם אתה רוצה לעשות נסתר, הוא צריך להיות בשירותים, ובעצם יהיה לו פה גריל. זה לא שירותים, זה חדר כביסה. חדר כביסה, לא משנה, אני רואה פה קיור, לא, אוקיי, זה לא משנה, אתה יכול לשים את זה בחדר כביסה, הוא גם ככה 3 מטר ממה שראינו מקודם, אז מן הסתם אתה לא תעשה נגרויות, את גובה של 3 מטר זה הרבה, אז אתה יכול בכיף להנמיך פה 30 סנטימטר לטובת יחידת מיזוג, אתה שם פה יחידת מיזוג, שם גריל הספקה, גריל הספקה בחלק הזה, ובעצם יש לך יחידת מיזוג נסתרת לחדר, כמובן שצריך לתכנן אוויר חוזר תחתון, היות ויש לך 3 מטר בגובה של התקרה, אם אתה רוצה לחמם עם המזגנים, למרות שאמרת שיש לך חיבום תת רצפתי, האפקט שלהם יהיה על הפנים, אם אנחנו עושים גריל משולב, זאת אומרת אם אנחנו עושים גריל, שהוא גם זורק אוויר וגם יונק אוויר, זה יהיה אחלה בקירור, בחימום יהיה עם זה בעיה בגלל הגובה של התקרה. תגיד, אבל למה אני יכול לקחת עדיין מנוע מרוכז כמו אינברטר או whatever, ולעשות יחידות כזה מעל הדלתות עדיין, נכון? כאילו אין... מה שאתה רוצה. אתה יכול מה שאתה רוצה, אתה יכול לעשות, אתה יכול נגיד להפריד את הקומה הזאת מהמערכת VRF, לשים עוד מעבה, לשים פה יחידה עילית, לשים פה יחידה עילית, לשים פה יחידה עילית, וגם בחדר הורים אתה יכול לשים יחידה עילית. 4 יחידות עליות על מעבה אחד, נפרד, קומה למטה, אתה יכול לשים מעבה נפרד, אתה יכול מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה, איזה חלוקה שאתה חושב עליה, אפשר לעשות, אין בעיה. זה בדיוק, בגלל זה אני תקשיב, בגלל זה אני רוצה, כן, היות וזה שיחה שאתה לא צריך החלטות, אני רוצה לתת לך את כל האפשרויות, שאתה בעצם אחרי זה תעשה את ההחלטות, לא עכשיו, אני נותן לך את האפשרויות, אתה אחרי זה תחליט, אתה יודע מה, אני רוצה נסתר, אתה יודע מה אני רוצה אלי, לפחות שמעת ואתה יודע איך זה אמור להיראות, אתה מבין? כן. ואחרי זה אני אגיד לך מה חכם לעשות, או מה לא חכם לעשות, אני אגיד לך גם. יש לנו נגיד בחדר הזה, כמו שאמרת לך, אני ארוץ על זה, צ'יק צ'ק אחרי זה תבין, אני אעשה לך סדר.
אתה יכול לשים פה יחידת מיזוג, שהיא גם יכולה לספק לך לחדר כביסה, היא יכולה לספק לך מיזוג לחדר בצורה נסתרת, אתה יכול לשים פה יחידה אלית מעל הדלת, חדר הזה, מן הסתם יחידת מיזוג בדרך כלל תבוא מעל היחידת נגרות הזאת, ויהיה לך גריל הספקה לאזור הזה, או שזה יהיה גריל הספקה בצורת רש, ואז חלק ממנו יהיה יניקת אוויר, וחלק ממנו יהיה הספקת אוויר. בחימום הבעיה, יהיה לך בעיה בחימום, או שאנחנו מייצרים פלנום של אוויר חוזר מלמטה, אל תיכנס לזה עכשיו, תחשוב רק אם מתאים לך נסתר או אלי, בשלבים יותר מתקדמים אפשר לדבר על הנושא של אוויר חוזר, ואיך אפשר לעשות אותו, יש הרבה אפשרויות, לא כדאי לגרוע בזה עכשיו, בכללי אתה צריך לדעת שיש לך או יחידת מיזוג נסתרת מעל היחידת נגרות, או יחידה אלית. אותו דבר לגבי החדר הזה, אם אתה רוצה נסתר זה בדרך כלל מעל יחידת מיזוג פה, או מהשירותים, מהשירותים של החדר הורים אתה יכול לשים יחידת מיזוג וכאן לעשות גריל מהקיר הזה שזורק לך מיזוג אוויר, אז זה אופציה אחת, זה אפשרות שתיים, אפשרות שלוש יחידה עילית, סבבה? כן, עוד כן. זה בסדר? יופי. כן. חדר הורים, חדר הורים מן הסתם בגלל שהוא קווים נקיים ואין לך פה, הקיר פה הוא קטנצ'יק, אז מה שכדאי לעשות זה או לשים פה גריל הספקה בחלק הזה, כאילו לשים יחידה נסתרת פה מעל היחידת, מעל החדר ארונות, ולעשות גריל הספקה בחלל הזה לכיוון החדר שינה הורים, או לשים יחידה אלית על אחד מהדלתות האלה, צריך לראות בדיוק את החלוקה, איפה המיטה יושבת ככה, היא יושבת בצורה הזאת? כן. אז מן הסתם יחידת מיזוג כאן תבוא יותר טוב. זאת אומרת, או לשים פה יחידת מיזוג אלית, או פה לשים נסתר. פה נסתר לא כדאי, כי המפתח של הקיר הזה, הוא לא מספיק לנו גם להספקת אוויר וגם ליניקת אוויר, הוא קטן. פה יותר גדול המפתח של הקיר, הוא יכול להיות לנו יותר אפקטיבי. אבל אני מאבד בגודל של הארונות בחלון. אתה לא מאבד, אתה לא מאבד. כי אני יכול להגיד שוב, יש לך 3 מטר תקרה. אני לא מאמין שאתה תעשה את נגרות 3 מטר, במיוחד לא במפתח כזה. אתה לא יכול להגיע לזה, זה כאילו גבוה וזה זה לא נוח. מן הסתם אתה תעשה 2.40, 2.60, זה הכי הרבה שאתה תעשה נגרות, ואז מלמעלה או שאתה תעשה השלמות גבס, או שאתה אפילו לא תעשה חלק לא עושים. כי זה 3 מטר, תקרה. אתה מבין? אוקיי. אז זה קלאסי לשים פה יחידה נסתרת, ומפה לספק מיזוג לחלל הזה. אני, שוב, אני אצלי, כל התקרה היא 3.20. אפילו בחדרים, בכל 3.20, זה נותן תחושה שהחדרים ענקיים. אתה מבין? זה מאוד יפה ומיוחד. כן, אני יכול להגיד לך, שאם אתה יכול לעשות, נגיד, 2.70, ולגנוב 30 סנטימטר מהקומה למטה, אז המיזוג הוא שונה לחלוטין. בקומה למטה אז אפשר לעשות הנמכה כללית על כל הקומה, אפשר לעשות גרילי רונות רצים על כל האורך, מאוד נקי, אסתטי, יפה, לשלב את זה עם פסי תאורה, פעמונים, פסי צבירה, עם ניתוקים לבילונות, זה משהו אחר, כאילו זה משהו מאוד נקי ויפה. זאת אומרת, אם התקרה שלו, אם התקרה שלו הייתה 3.20, זה היה משנה הכל. 3.20 עדיין לא, כי אתה צריך לטובת מיזוג 30 סנטימטר. ההבדל בין 3 ל-2.90 בנראות בעין, יש הבדל גדול. מ-3 מטר ומעלה, התקרה כאילו כבר 3, 3.10, 3.20, 3.30, אין כל כך אפקט, אבל מ-3 מטר זה כבר נראה גבוה. הדירה נראית גבוהה ויפה. אתה מבין? אז אם אתה מגיע ל-3.30, 3.30 זה יפה מאוד, ואז 30 סנטימטר... ואז נשאר לך 3 נטו, נשאר לך 3 אחרי הנמחה. 3 נטו אחרי הנמחה, זה יפה, ואז עושים רונות על כל התקרה, גרילים של רונות אפשר לעשות על כל התקרה, אתה לא רואה יחידות מיזוג, הכל יפה, נקי, אסתטי, המיזוג גם הוא טוב, כי הוא מפוזר על כל החלל בצורה ממש טובה, זה עולם אחר, אתה מבין? אני יכול להגיד לך שרוב האדריכלים היום רוצים הנמחות גבס גם בחדרים, זאת אומרת, אם יגידו לך תקשיב, תעשה לפחות 10 סנטימטר, בוא נכניס שקועים, בוא נעשה ניתוקים לבילונות, אתה מבין? לפחות 10 סנטימטר, הרבה רוצים יותר, 12, 15 גם. עכשיו, אם אנחנו נגיד למטה יורדים, הולכים בפורמט של 3.30, אז כאילו עדיין איפה המנועים יושבים כאילו? אז מן הסתם, אנחנו מה שנוכל נצטרך לעשות, זה לשים את המנועים בקצה. כרגע נפתח את זה, אתם רואים עכשיו? כן. יופי. אז אם אנחנו נרד ל-3.30, אנחנו יכולים לשים שתי יחידות מיזוג כאן, שתי מנועים כאן, ואנחנו חודרים עם תעלות מפח, אנחנו חייבים עם תעלות מפח, ואז גרילים של הספקה, אנחנו יכולים סתם נגיד לייצר פה רונה, ברש כזה, נגיד רונה יפה ברש, ואז עוד איזה גריל של רונה יפה ברש כאן, נגיד שתי רשים כאלה, כמובן בשילוב עם האדריכל, עם התאורה, עם הכל, אבל זה מסתדר לי יפה בעין, ככה לעשות נגיד שתי רשים כאלה, ואז אנחנו שמים פה את המנועים ועושים תעלות מפח בתקרה, ומוציאים מהם יציאות לכיוון ארונות. אתה מבין?
ואז כמובן צריך לתכנן אוויר חוזר, לתכנן שאולי פה גונבים איזה פלנום של אוויר חוזר תחתון מהאזור של המטבח, או שמייצרים את הפלנום נגיד בעיבוי קיר, זה כבר עוד פעם, זה מצריך עבודה עם האדריכל, אבל יש פתרונות, ואפשר לייצר פה אחלה, אפשר לייצר אוויר חוזר מאחורי הנגרות דרך הסוקל, וגם מהאזור הזה. לא צחקת, תומר. מה? או לא צחק? שולח לי סקר. אה? שולח לי סקר, הבן אדם. אה? אינטליגנציה רגשית לא משהו, רשום פה. אני חשבתי שהוא צחק, אתה מבין? הוא משתכלל, הוא משתכלל. הוא נהיה מסוכן מיום ליום, משתכלל. תומר של היום זה לא תומר של פעם. בקומה א', בקומה א', יש עניין של לחשוב על לעשות גם, לתת יחידת מיזוג לכל האזור הזה, כל החלל הזה. אני יכול להגיד לך ככה, 80% מהבתים לא עושים את זה, 20% כן עושים את זה. למה? כי בעצם שהחלל למטה ממוזג, כל החום עולה לך כמו ארובה לכיוון האזור הזה. מאוד חם, נכון. יש לי פה סקיילייט באזור הזה, והוא יהיה חשמלי, אז... הוא יפנה לך את החום? הוא יפתח, הוא יהיה חשמלי, אפשר יהיה לפתוח ולסגור אותו. אז אני יכול להגיד לך מה עושים, סתם שתדע, בכל מקרה, אפילו שיש לך סקיילייט, ואפילו שהוא יפנה לך את החום, עדיין, יש אפשרות הרבה פעמים, לשים אפילו הכנת צנרת באחד הקירות שהם יכולים להיות, אפילו עם יחידה אלית, אם לא אכפת לך ואתה לא רוצה להשקיע, אפשר לעשות הכנת צנרת, ניקוז, חשמל, שתמיד יהיה. היה ואתה מתחיל לחיות בבית ואומר, בונה, זה מציק לי, חם לי, אני לא אוהב את זה, את התחושה, תמיד אתה יכול לקנות איזה יחידה אלית ולהתקין. אם אתה לא אוהב את הנראות של היחידה אלית, תמיד תוכל לעשות אפילו הכנה ליחידה נסתרת, אפילו בחדר הורים, כאן לגנוב חלק, לחלק את זה לחצי וחצי, חצי לטובת המדרגות והחלל הזה, וחצי לטובת המתיקה, לטובת החדר הורים. או לחילופין, באמת ללכת על החדר השמאלי, על החדר כביסה, ואז כאילו לעשות מצד אחד, זה גם את הכביסה יקרר, גם את החדר שנמצא למעלה זה יקרר, וגם הצד השלישי שיזרוק את זה למדרגות, כאילו לאזור הזה. נכון, אני פחות אוהב את זה, אני אסביר לך למה. החלל הזה דורש הרבה מיזוג. זאת אומרת, יש לך פה אורך של 3.30 ועוד רגע, משהו כמו נגיד 2 מטר, בוא נגיד 5 מטר על מטר, זה כבר 5 מטר רבוע, כמעט 7 מטר, נכון. 7 מטר על מטר 26, זאת אומרת, יש לך בערך 10 מטר רבוע כאן, וכאן יש לך, בוא נראה את המידות, יש לך 90 מטר 40, זה 2.30, 3.30 על 168 פלוס 90. נכון? 168 פלוס 90, 170 זה 260. בוא נגיד שיש לך משהו כמו 6 מטר רבוע, זאת אומרת שאתה מדבר פה על 16 מטר רבוע. חלל כזה דורש באזור ה-18,000 BTU, זה כמעט 2 כוח סוס. וחלל כזה של חדר דורש בערך 1.25 כוח סוס. אתה מבין שאם אתה לוקח יחידה אחת שממזגת לך את החדר ואת זה, אתה לוקח יחידה של 4 כוח סוס, שרוב הסיכויים שכל הלילה אתה תרצה למזג חדר אחד, ואתה מאבד פה הרבה מיזוג לטובת החלל הזה שאתה לא צריך. בנכון הוא? אני אומר לך פר, בנכון? זה לשים יחידת מיזוג אחת לחדר, ויחידת מיזוג אחת או נסתרת או אלית, הכנה אפילו. אם אתה כרגע לא אומר, בונה, יש לי פתרון, סקיילט, לפחות תעשה הכנת צנרת בקיר, מחר תרצה להוסיף, אין לך בעיה, אתה מבין? אני זורם איתך, כן, אני מבין מה אתה אומר. כי כאילו אחר כך זה גם לעשות את החציבות ולהעביר את הצנרת עם הקוטר. לא קשור, אתה לא יכול, גם אם אתה עושה חציבות, איך תחדור לגג, איך תביא ניקוז, איך תביא חשמל, אתה לא יכול. כן, ברור, ברור, יתומים וזה, עוד יש לי גג סולה, כן, ברור, נו, זה סרט, צריך להעביר את כל הקבלאז' שם. לא, אי אפשר, זה משהו שבלתי אפשר. אתה אומר, תשלח לו את הסקר של הנספחים גם. הכנתי אותו עכשיו. יש. אני בכל מקרה, קלטתי את הפגישה, אני אשלח לך אותה. כן, תודה. לא אמרת לסוכן שלי. הסוכן שלי לא... מה, סליחה, מתנצל, לא ביקשתי מראש. אני אגיד לך משהו? רק בגלל העבודה, כי זה המון עבודה, אתה מבין בשבילו. אני אגיד לך משהו? לא בשביל להגיד סתם. אני רואה תוכנית של בית כמו צילום, אני לא פותח אף פעם לפני, גם שיש לי תוכניות מאוד מורכבות. אני רואה מצלם, אני מלטש את זה כבר 30 עבודות, כאילו 30 תוכניות מיזוג קופצות לי, טי-טי-טי-טי-טי, כמו לייזר, ואני תמיד, מה שקופץ לי הכי נכון, הוא בדרך כלל, אנחנו לפעמים עושים סיבוב של, איך אומרים, של 10 שעות דיבורים ובדיקות, וזה בסוף חוזרים לתוכנית הראשונה שאני העליתי, כי אני באמת, אני כבר מכיר את הראש של האדריכלים, אני מכיר את כל מה שזה אומר, את כל השינויים, ומה זה אומר מבחינת כל הקונסטרוקציה והמהנדסים. טוב, נועם, קודם כל תודה על הזמן שלך, לא מובן מאליו, אין עליך. בכיף. למרות שהסקר לא עבד, אבל אני יודע מה הורתה לרשום, אז
בכיף. תודה, נועם. עושים כאלה כזה אייקונים. לגמרי. טוב, אני מקווה שקיבלת תשובות. תעשה מהדריכה שלך ונדבר. אני אשלח לך את ההקלטה בכל מקרה. אם תצטרכו עוד שאלות, משהו, אני זמין בשביל תומר וגם בשבילך, תמיד מה שתצטרכו נעזור לכם. זה לא אומר שאנחנו סיימנו פה, מה שתצטרך. יופי, נהדר, תודה רבה. בכיף, אחלה. יאללה חברים, ערב טוב, תודה רבה. ביי ביי.